9, אני לומד בבית ספר הלל שברמת גן. אני משתתף בפרויקט של האח בוגר, ויש לי חונך שקוראים לו דן. אני דן, אני בשנת שירות במכבי צעיר ברמת גן. אני מתנדב בכל מיני מקומות, ואחד מההתנדבות שלי זה פרויקט אח בוגר. אני אוהב את הפרויקט הזה משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא העיקרון שבדבר, כלומר שבא אליי באדם שהוא בא כאילו רק בשבילו ולא בשביל איזה בן אדם אחר, כאילו הוא בא לא בשביל מטרה נגיד לנוח או ליהנות, אלא בשביל בעצם לעזור לבן אדם אחר. מנקודת המבט שלי בעצם שדן בא אליי וכאילו הוא נותן לי עיסוק בשעות שיכולתי להיות נגיד לבד בבית, כאילו לשעות לבד בלי שיש מישהו שבעצם יהיה איתי. אז דן מאוד משפיע עליי בחיים מנקודת מבט כזאת, שנגיד כשיש לי חבר אחר הצהריים, וזה לא כאילו סתם חבר, זה חבר כאילו שהוא מתרכז נורא בך, וזה כאילו משהו אחר, כאילו זאת הרגשה אחרת כשבא אליך כזה חונך, זה משהו מיוחד, זה לא כמו שבא אליי סתם חבר, זה יותר כיף. הפרויקט הזה בשבילי הוא פרויקט נורא מיוחד, כמו שאמרת אני מתנדב בעוד מקומות, אבל זה בשבילי באמת הכי משמעותי, כי פה נוצר כאילו חיבור אמיתי ביני לבין עוד בן אדם ספציפי, שבמקומות אחרים זה כאילו יותר כללי כזה, וזה לא נגיעה אישית כמו שזה פה. זה מאוד משמעותי במיוחד, כי למדתי להכיר את דור כאילו יותר טוב ממה שאני מכיר כל האנשים שאני מתנדב איתם כל השנה הזאת. דן הוא סוג של החבר הכי טוב שלי. אני מאוד אוהב אותו כי אני אוהב אנשים שמקדישים את עצמם בשביל הזולת. דן בא אליי לפעמים ביום שני ולפעמים ביום רביעי. דן הוא בן אדם מיוחד מבחינתי, לא כולם היו עושים דבר כזה, ללכת לבן אדם ולהתנדב רק בשבילו. הפרויקט הזה הוא דבר מאוד מרכזי בשבילי. דן בעצם גם כאילו, עם זאת שהוא בא, הוא מתנדב, הוא גם חבר, כלומר, כמו שהזכרתי את זה שהוא אחד החברים הכי טובים שלי. כיתור ילד מאוד מאוד מיוחד, ואני נורא נהנה איתו. הוא הילד הכי יצירתי שאני מכיר, וכיף לי מאוד לבוא. ואני באמת כאילו, אני חי בקומונה ואני מספר לחברים שלי בקומונה כל הזמן על דור ומה אנחנו עושים ביחד, באמת מקנאים בי כי זה אחד הדברים הכי משמעותיים שאפשר לעשות בשנת שירות. אני ממציא איתו המצאות, אני משחק איתו כדורסל, אני בעיקר מדבר איתו, כאילו, זה נשמע די תחומי עניין מוגבלים, אבל נגיד שאני מדבר איתו אני יכול לפתח איתו שיחה ארוכה, כי הוא יודע לפתח שיחה עם אנשים מבחינתי. כשאני משחק איתו כדורסל זה יכול לקחת איתי מפגש שלם, נגיד, אפילו כשאני ממציא איתו רעיונות זה יכול להיות הרבה מאוד רעיונות. אז זה לא רק כאילו 3 תחומי עניין מוגבלים, זה יותר מזה. כעיקרון
מה שאנחנו עושים ביחד זה, אני בא אחר הצהריים, אפשר שדור חוזר מבית ספר, אנחנו אוכלים יחד צהריים, ואז אנחנו עושים כל מיני דברים, לפעמים צריכים כדורסל, הייתה תקופה שהייתי מאמן קצת לדור בכדורסל, ולפעמים אנחנו עושים כל מיני המצאות משוגעות שיש לדור, כי דור הוא מאוד מאוד יצירתי כמו שאמרתי, אנחנו משחקים משחקים, מדברים, וזה באמת נורא כיף. מבחינתי שבעצם שבני נוער יבואו ולהיות אחים בוגרים כמו שדן אמר, נגיד. הוא אמר בעצם שמבחינתו זה אחד הפעילויות הכי מרכזיות שלו בתור בשירות שלו, נגיד. אז אם אתם רוצים לתרום יותר אז תבואו לעשות את הדבר הזה, כי אם הוא שהוא בשנת שירות והוא בעצם הוא בא אליי בעצם לפרויקט הזה, והוא אומר שזה פרויקט מרכזי, אז אם זה פרויקט מרכזי, אז למה שלא כל האלה שבשנת שירות יבואו ויעשו את הפרויקט המרכזי הזה? בתחילת שנה הביאו לנו כזה רשימה של כל המשימות שיש בשנת שירות, נתנו לנו לבחור, היום מועדוני נוער ובתי ספר, דברים כאלה, ורק יותר מאוחר בשנה אחרי שכבר היו לנו משימות, הציגו בפנינו את האח בוגר, ואני באמת חושב שזה משהו שצריך להציג את זה כמשימה עיקרית יחד עם שאר המשימות, כי זה משהו באמת שיכול להיות משמעותי יותר מהם אפילו. משפט אחד שאתה רוצה להגיד לדן. אתה אחד החברים החתומים שהיו. משפט אחד שאתה רוצה להגיד לדור? רציתי להגיד שהפכת את השנה הזאת מאוד מיוחדת, ותודה רבה.